נמצא בשעה, סתם. אז קודם כל אני רוצה לספר לך שאני, כעיקרון אנחנו מגיעים תמיד שני אנשי צוות, אנחנו תמיד מגיעים לפני הזמן. למה? כדי לשבור את הקרח קודם כל עם החוגגים, מגיעים לפני הזמן, מתארגנים, יודעים שיש לנו זמן לכל הדברים, לכל הסיטואציות, לשים במקום, ואז הרבה פעמים זה ילד שהוא טיפה בישן, אני באה, אני יושבת איתו עם ארנב, אני יושבת איתו עם איזשהו שרקן, אני מראה לו את הבעלי חיים, אני מוציאה, מפיגה את הלחץ, את המתח, את ההתרגשות שיש לפני היום הולדת. ניסה לי לעבוד הרבה עם ילדים חרשים, עם ילדים לקויי ראייה, עם ילדים על הספקטרום, ילדים שקצת הנגישות איתם היא קצת יותר מורכבת. ואז מה שקורה, הרבה פעמים אני מציעה לאותו הורה, בוא נעשה שיחת וידאו לפני האירוע, אפילו שבוע לפני האירוע, אני עם הפלאפון שלי, עושים שיחת וידאו, אני עוברת פה על כל החיות, מראה לילדים, שואלת אותם איזה חיות הייתם רוצים שיסתרפו ליום הולדת שלכם, זה כבר גם יוצר איזשהו קשר הרבה יותר טוב עם אותו ילד, הוא כבר יודע למה לצפות.